כמובן, אחד הביא 4 אליפויות, אחד הביא 2 וטראבל. נכון. ריאל מדריד פותחת חזק מאוד את המשחק הזה, אחרי ההפסד בליגה לסביליה, יודעת שהניצחון כאלימי תנצח, יחזיר אותה לעניינים גם בליגה. קריסטיאנו רונלדו מגיע לאחד על אחד מול ג'ו הארט, מצליח להפרות את קומפני. האווירה של ג'ו הארט, מאוד מהר, מגיב, כדור קשה מאוד מאוד. ריאל תוקפת, נראית טוב במחצית הראשונה, אחרי השינויים המאוד מעניינים שעושה מורינו בהרכב. כדור חזק נוסף שהארט לוקח. כמעט דז'ה-וו של המהלך הראשון. כן, נגיחה הייתה של גבוהים. לפעמים סמיר נסרי שם נפגע ומוחלף. נכנס במקומו אלכסנדר קולרוב. אבל ריאל בשליטה כמעט מוחלטת. אנחל די מריה עם עוד כדור לרחבה, אין שם נבדל של היגואין. הארט מקדים אותו, היגואין מקבל את הכדור פעם נוספת, משחרר לאחור. קריסטיאנו בועט, איזו החמצה. איזו החמצה של סמך דר הגרמני שנמצא שם ברחבה אבל בועט מעל המשקוף. שוב די מריה לתוך הרחבה, עוד הזדמנות לריאל מדריד, עוד כדור שלו נכנס, רק קבוצה אחת על המגרש. אלה השחקנים המחויבים שלו? תשמע, נתן להם בראש. המעמד עושה את כל ההבדל. אין ספק גם, אבל סיטי זה לא חטאפה ולא סביליה. אני מסכים, אבל השחקנים מקצוענים צריכים להתעלות בכל משחק ולא רק במשחקים גדולים. אבל פה הם לא צריכים שום תרבות ושום מוטיבציה. נגיד ראיו ויקנו, בתור הליגה הבאה. מרסלו בועט! איזה פצצה של מרסלו, המגן השמאלי. נשארים מקומו של קוינטאו. דוד סילבה יוצא וכל הקהל בברנבאו עומד ומוחא כפיים לדוד סילבה, לא בגלל שהוא ממנצ'סטר סיטי, בגלל שהוא שחקן נבחרת ספרד, אלופת אירופה. לא אכפת להם שהוא הפעם בוולנסיה, לא אכפת להם הוא משחק מבחינתם, הוא גיבור ספרדי ומגיעות לו מחיאות הכפיים. אדין ג'קו נכנס במקומו, הבוסטי הבינלאומי, עדיין 0-0, עדיין אין שער במשחק הזה. ריאל יודעת שהיא צריכה לנצח כי זה בית המוות. מרסלו בועט! עוד כדור של המגן הברזילאי שמפציץ פעם שנייה שוב מעל המשקוף של ג'ו הארט. אם מרסלו נמצא כל כך הרבה ליד הרחבה של מנצ'סטר סיטי זה אומר הרבה. עכשיו הטעות שם של פפה וסיטי יוצאת להתקפה מהירה ומתפרצת וזה יכול להיות 1-0 אלופת אנגליה, כן! אדין ג'קו עם 1-0 לסיטי, דקה 68 באחת ההתקפות הנדירות של סיטי במשחק הזה עד עכשיו, שליטה מוחלטת של ריאל מדריד, אבל פפה טועה שם וזהו יאיר טורה שדוהר, שחקן ברצלונה לשעבר, אין נבדל, ג'קו לבד והוא מחנה את איקר קסיאס. איקר קסיאס במבט, בעין, כאילו לא חייבות לפינה הרחוקה, זורק את איקר, כמה קשה לעשות את זה, מגלגל לפינה הקרובה. בדקות האלה בריאל מדריד אומרים אוי ואבוי, אם נפסיד גם את המשחק הזה, אם המשבר של הליגה לא מספיק, פעם 8 נקודות בברצלונה, שם גם נפסיד בליגת האלופות ועוד בבית. ריאל מדריד מעולם לא הפסיד את המשחק פתיחה בבית, חילופים שעושה מוריניו, אבל כמעט 2-0, כמעט 2-0, מהדבר השני יאיר טורה עם עוד בעיטה שעוברת ליד העמוד, נכנס בנזמה במקום היגואין, נכנס לוקה מודריץ'. האם החילופים האלה יועילו נגד סביליה? החילופים האלה לא הועילו. מרסלו, ראינו אותו בועט פעמיים, בועט פעם שלישית, הפעם זה נכנס! שער שוויון של מרסלו, דקה 76, העביר את הכדור מרגל שמאל לרגל ימין. יכול להיות שזה גם נוגע בדרך בשחקנים של סיטי, בואו נראה. נוגע, משנה כיוון. נוגע במסטאטיץ' בסטייץ'. לא בטוח שהארט היה מגיע, אבל אחת ומוריניו אומר לשחקנים תעלו למעלה, נצחו את המשחק, אבל לסיטי יש תוכניות אחרות, והנה 2-1 אלכסנדר קולרוב שנכנס כמחליף מבקיע 5 דקות לסיום. בריאל מדריד לא מאמינים שזה יכול לקרות. צ'אבי אלונסו שצריך לקחת את הפינה הקרובה, מפספס את הכדור, וגם קסיאס מגיב מאוחר לזה. כדור תופס חולצה מהדשא, כנגד כל המשחק וכל התנועה במשחק. מנצ'יני אומר איזה ווינרים יש לי, איזה ווינרים, אבל ריאל מדריד הפעם לא מרימה ידיים, ממשיכה לתקוף. די מריה, כדור מצוין, בנזמה מסתובב על יד העמוד של הארט. 2-2, קרים בנזמה בדקה 87.
וזה מה שרצה מוריניו השחקנים שלו. אופי, לחימה, לא לוותר על שום כדור, לא משנה מה הדקה, לשחק כל הזמן כדי לנצח, כדי להבקיע, לא כמו במשחקי הליגה האחרונים. לא נגמר, אנחנו נכנסים לתוספת הזמן. מרסלו, במשחק מדהים, משאיר את הכדור עכשיו זה דקה 90, עדיין לא תוספת זמן. לקריסטיאנו רונלדו, טעות של הארט, וזה נכנס! קריסטיאנו רונלדו עם שער הניצחון בדקה ה-90, אבל הארט, מה קורה לג'ו הארט? זה לא אחר, תתקן, זה קומפני שמבלבל אותו, והכדור שמבלבל אותו. והסיפור עוד מתחיל הרבה לפני זה, מי שעובר כל כך בקלות, זבלטה שהחליף את מייקון בעמדת המגן הימני. 3 תחנות הכדור הזה עבר בדרך, 3 סיפורים יש באמצע, קומפני פשוט מתכופף וג'ו הארט מגיב מאוחר, היה בטוח שקומפני לא רואה את הכדור, קומפני מבלבל אותו. וג'ו הארט שהיה גיבור של מנצ'סטר סיטי כל המחצית הראשונה, מקבל שער מתחת לידיים שלו. קריסטיאנו רונלדו, האיש לא חגג שהוא הבקיע נגד גרנדה, עכשיו חוגג ושמח, ותראו את מוריניו, תראו את החגיגה שלו. הוא רצה תגובה מהשחקנים והוא קיבל אותה. רונלדו כובש בפעם החמישית נגד מנצ'סטר סיטי. 4 פעמים, כן, בדיוק. 4 פעמים במדי יונייטד, הוא ניצח את יונייטד 7 פעמים, אבל את סיטי 7 פעמים, הפסיד לה 3, אבל עכשיו מנצח אותה ניצחון ענק. רפה נדל חוגג שם ביציע,